ודי קאפ, אנשים, מה קורה? אני יריב גיא, מהוולוג המשפחתי, וולוג שכולו על תאילנד והחיים שלנו פה בארץ החיוכים. אם לא נרשמתם, זה הזמן להירשם ולקבל טיפים חינם על ווהין ותאילנד. יאללה, בואו נתחיל את הוידאו. אוקיי, היום אנחנו נדבר על מזג האוויר בתאילנד. עשיתי וידאו שהוא פה, אז אתם יכולים לצפות בו. צילמתי וידאו, רק אני רוצה לצלם שוב וידאו על מזג אוויר בתאילנד, כי אמרו לי שהוידאו הקודם היה קצת מורכב ומבלבל, אז בואו נעשה את זה פשוט. בתאילנד יש שתי עונות ומזג אוויר טרופי, עונה יבשה, עונה רטובה. אנחנו בנובמבר וירד היום גשם. למה? הייתה סופה. לכן, שלא תצפו שבמזג אוויר טרופי, למרות שאמרו לכם שזה עונה יבשה, ופתאום יורד לכם גשם, אל תופתעו. יורד גשם זה לא סוף העולם, לכן אני ממליץ תמיד להצטייד במטריה, במעיל גשם, אתם יכולים לקנות הכל גם בתאילנד שאתם נוחתים, ולכן אין צורך להעמיס על המזוודה. מה שחשוב, וזה כזאת לא קשור לנושא מזג האוויר, בעקיפין, אחרי הגשם בדרך כלל בבוקר או אחר הצהריים, בעונה הרטובה, מים, כמו שאתם יודעים, מגיעים יתושים. ולכן חשוב מאוד להימרח ולהצטייד בהתאם בכדי שלא תעקצו על ידי יתושים. אם יש לכם שאלות לגבי המזג האוויר בתאילנד, פה למטה בבקשה. וכמובן תירשמו, אם לא נרשמתם, זה הזמן להירשם לערוץ שלנו, קבלת טיפים חינם על תאילנד בארץ וארץ החיוכים. נשמח מאוד לתגובות, אז יאללה תגיבו ותלחצו לייק, שתפו עם חברים ונתראה בווידאו הבא. יאללה ביי.